מה קורה חברים? אני רז. ואני שירלי, ואנחנו נמצאים כאן מאחורי הקלעים של ה-XXXXX פקטור. מתרגשת? יואו, יואו. מה שצריך להתרגש, תגידי לי. בסדר, קורנו, מה? כולה אודישן, יאללה, תשתחררי. בסדר, אבל זה לא... כל התור הזה? מי האחרון? אתם? אתם אחרונים? בוא, נעקוף, אני לא מתרגשת יותר מדי. סליחה, אני הייתי פה קודם. הוא לא מרגיש טוב, הילד. אוקיי, בואי, יכולה? יכולה לעבוד? יש! אני מתרגשת! אני לא יכולה, אני בלעד. תרגלנו נשימות. לא נשום יותר מדי, זה לא בריא. אוקיי. בואי, תעמדי פה. תרגי, תנשמי. תקשיב, אבל זה חתיכת התגנבות, מה שעשינו פה. בסדר. תקשיב, באיזה פיק רגליים שאני לא אתעלף. תמשני. בדרך כלל שאני בלחץ, קופצת לי השפה. תמשני. זמרת, את לא תהיי. תודה, איזה חבר טוב אתה. מקסים. התאמנתי שעות על גבי שעות בבית, ועשיתי אימונים מול המצלמה הביתית שלי, לכבוש את השופטים עד הסוף. בא לי בחן היום, אבל ידע, הוא ממושה עם ההפתה, נצא לי. תרימו לה! תרימו לה! אני בחרת שיר עממי, כי אני ממש אוהבת את השיר הזה, מגיע ממש יפה. לא שפה, לא שפה. נתתי ביונתן? רץ לגן, רץ. טוב, אז תודה רבה חברים שהייתם איתנו! אז אם אהבתם את כל הסרטונים, תירשמו לערוץ, תנו לנו לייק, תנו בתגובה, וניפגש בפעם הבאה. גם בסטורי, בפעם הבאה.